החורף של שלומי, כתבה ריקי זקן. שלומי עצוב. שלומי לא אוהב שנגמר החורף, שהכל מתייבש, אין שלולית לקפוץ ואין סיבה למטריה. שלומי לא אוהב שהחורף נגמר. אין צורך בדמעה, אומרים לשלומי חבריו, כי אחרי הקיץ שוב יגיע הסתיו. יביא את היורה, הכל בחוץ שוב יירטב, ונתפלל לקרן שמש אחת קטנה שתחמם. אבל שלומי לא אוהב שנגמר החורף. ואין סיבה למגפיים, והיום ארוך מדי בקיץ, והשמש יבשה וערום העץ. שנגמר החורף, שלומי לא אוהב. אין צורך בדמעה, אומרים לשלומי חבריו, עונה חולפת, עונה שווה, כי ארבע עונות יש בשנה, וכל עונה מיוחדת במינה.